מה היא עושה? אתה רואה, היא לא מפחדת אלות, שהיא אוהבת, זה טעים לה. היא אוהבת חלומות. אין לי פצע יותר. אין לך יותר פצע? איפה ראינו את הפצעים? על הפנים שלה? אין פצע. איפה ראיתי? כאן, בצד הזה יש. רואה? זה וזה? פותחת את הפה, רוצה לשתות עוד? מה זה? מה זה? מה הלשון של הלבנה? משהו שושה. איזה אופ. אלוצ'יק עם העז. לא ראיתי ילד שואל. איפה הילד? תראי לי. הנה, את רואה.